ערב טוב, חודש טוב לכולם, ראש חודש תמוז היום, לכבוד חודש תמוז שהגיע, אנחנו נדבר הפעם קצת על חודש תמוז והחוש של חודש תמוז. אנחנו יודעים שבספר יצירה יש 12 חושים, ולכל אחד מהחודשים יש את החוש שלו, והחושים האלה הם לאו דווקא חושים גשמיים, לא כולם חושים גשמיים, חושים לא גשמיים. בכל אופן, החוש של חודש תמוז הוא דווקא גם אחד מהחמישה חושים הגשמיים שיש לכולנו, שזה חוש הראייה. אנחנו, זה תמוז ואב, זה ראובן ושמעון, זה גם השלטים ראובן ושמעון. תמוז זה חוש הראייה, שבט ראובן, ובחודש הבא, בעזרת השם חודש מנחם אב, אז זה חוש השמיעה של שמעון. יש פסוק, אם טובו, מלשון אב, אם טובו, שמעתם, טוב הארץ תאכלו. בכל אופן, אז אנחנו ב... חודש תמוז, החוש שלנו זה חוש הראייה, ואיפה הראייה נמצאת בחיי הזוגיות של בני זוג, בעזרת השם, אנחנו נדבר על כך היום. והנקודה העיקרית זה שעל מה הדבר שהכי חשוב שהאיש יסתכל, זה אשתו. השיעור שלנו היום הוא מבוסס, בעזרת השם, על שתי פסקאות מתוך הספר יין משמח חלק ב'. הנה, מי שרוצה יכול בינתיים להוציא, וכל אחד יכול גם אחר כך להשלים את זה בעזרת השם מתוך ספר הנקודות. אז באמת, היחס של איפה מופיעים, איפה אפשר לראות בחזל את היחס שבן אדם צריך לתת את עיניו באשתו, להסתכל על אשתו. אז יש הגדרה בחזל, כתוב, על אשתי אדם בכוס זה, ויתן עיניו בכוס אחרת, כאשר בן אדם הוא מתייחד עם אשתו, אסור לו לחשוב על אישה אחרת. שוב, פשט שאסור לבן אדם לחשוב על אישה אחרת, אבל על מה מדובר? אפילו במציאות של שתי אנשים, נגיד, שתיים אנשים שלו, שתיים אותו, אבל בכל, אסור לו לתת את עיניו באף אחת אחרת. ואומרים, מכלליו, אתה שומע אין. זאת אומרת, אם כתוב שאסור לאדם לשתות בכוס זה ולתת את עיניו בכוס אחרת, משמע שבאותו כוס הוא כן צריך לתת, יש מצווה, על האיש לתת את עיניו באשתו. לתת את עיניו באשתו, כמו שבעזרת השם נראה בהמשך, זה לאו דווקא, או זה לא רק, זה בוודאי גם, אבל זה לא רק ההסתכלות הגשמית, לכן נדבר היום קצת, הנושא שלנו זה גם קצת על ראייה פנימית, על נתינת עיניים, מה זה לתת עיניים במשהו מסוים. באופן טבעי, גם באמת אישה היא צריכה שיסתכלו עליה. זה משהו שהוא טבעי אצל כל אישה, כל אישה רוצה שהאיש שלה יסתכל עליה, שהוא ייתן את עיניו בה. חז"ל אומרים, בסוף מסכת תענית, יש רשימה של כל מיני דברי שידול שבנות ישראל היו משדלות בהם את הבחורים, בימים הטובים של עם ישראל, ב-15 באב ביום הכיפורים. אז אחד הדברים, שזה מאמר חז"ל, אין אישה אלא ליופי. זאת אומרת, לאישה זה גם חשוב לה להיות יפה, וזה בעיקר חשוב לה שבעלה יראה שהיא יפה, שהאיש שלה יראה עד כמה יפה, זה חשוב לה שהיופי הזה יבוא לידי ביטוי, כשאיש מסתכל על אשתו, אז היא מרגישה הכי הכי יפה, שזה הדבר שהכי הכי חשוב לה. כשאישה אומרת אין אישה אלא ליופי, אז עיקר היופי של האישה, היא רוצה להיות יפה בשביל, להיות יפה בעיני האיש שלה, למצוא חן בעליו, ובאמת שהוא יסתכל ויראה את היופי שלה. יש עוד מאמר חז"ל שאין אישה אלא לתכשיטי אישה. מה זה אומר? זה אומר שהיופי של האישה הוא פנימי הרבה יותר מאשר התכשיטים שלה. האישה לא יפה בגלל שיש לה תכשיטים, בגלל שאישה יש לה איזו צניעות, שהיא לא רוצה להחצין את היופי הטבעי, אז מפצים אותה על הצניעות הזאת שהיא מפנימה והיא לא מחצינה את היופי הטבעי, אז היא מקבלת סוג של פיצוי כביכול על ידי תכשיטים חיצוניים. ולתכשיטים מעלה ביחד, כתוב שהתכשיט הוא דבר שהוא ממשיך לאישה אורות מקיפים, שיש להם עוצמה מאוד גדולה, זה קשור במיוחד לשיחה שדיברנו אתמול, שדווקא באורות מקיפים, אז יש באמת משהו שבלבושים יש מעלה לפעמים גם על העצם, זה אבל עניין אחר. ורואים שהדבר הזה כל כך חשוב, ההתקשטות של האישה, ההתייפות שלה עד כדי כך, כשאישה אסורה על בעלה, אז יש המון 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 הרחקות וגדרים וסייגים, סוגה בשושנים,
המון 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 הרחקות שעושים כדי ש... שחס וחלילה לא יגיעו לידי עבירה, ולמרות כל זה יש דבר שחזל כאן התירו לה. חכמים התירו לה להתקשט גם בזמנים שהיא אסורה על בעלה. למה? בגלל שיש צורך עצמי את האישה ש... שבעלה תמיד יסתכל עליה, שבעלה תמיד יראה אותה, ולכן עצמי הזה, הצורך הנפשי הזה, הוא גורם לה באמת תמיד להתקשט, תמיד לנסות להיראות הכי הכי יפה. מה קורה כשמישהו מתחזק, מישהו מסתכל על אשתו? אז כתוב באופן כללי שיש כוח מיוחד בהבטה, כוח מיוחד בראייה. כתוב שכשבן אדם מסתכל על אשתו, כשיש מסתכל על אשתו, אז היא מתחזקת, היא מתגברת, היא מתבגרת. כשיש הסתכלות אוהבת מהצד של האיש על אשתו, זה גם ממתיק את הדינים של אשתו, וזה גם מחזק אותה ומשמח אותה, ואחד הדברים הכי הכי חשובים, שיש הסתכל על אשתו. אמרנו, טוב, חוש הראייה והכל, אבל חייבים להגיד שהחוש הזה והעיון הזה הוא לא רק עיון בעיניים. איך אנחנו יודעים את זה? כי הדוגמה שנתנו קודם על זה שבן אדם לא ייתן, לא ישתה בכוס אחת וייתן עיניו בכוס אחרת, אז זה דבר שנאמר דווקא על זמן הזיווג. וזמן הזיווג זה זמן שדווקא בו אין מקום למבט של עיניים, מבט גשמי של העיניים, הסתכלות גשמית של העיניים. דווקא זה הזמן שבו על פי ההלכה, זה זמן שבו לא אמורה להיות ראייה. זה הזיווג הוא דווקא בחושב, הוא דווקא בצורה שלא רואים. אז צריך להגיד שנתינת העיניים היא משהו הרבה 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 יותר משמעותי. היא לא רק ההסתכלות החיצונית עם העיניים. כשאיש צריך לתת את העיניים באשתו, אז עיניים זה גם לישון עיון. הוא צריך את, את כל העיון שלו, את המחשבה שלו, את ההתבוננות והעמקת המחשבה שלו. את כל זה הוא צריך באמת להכניס למבט הזה. זאת אומרת, זה גם מבט בעיניים, מבט שהוא מבט פיזי, וזה גם מבט מחשבתי, זה העיון. וגם זה חלק ממצוות עונה, נתינת העיניים, שזה גם עיון המחשבה, זה גם חלק ממצוות עונה שכל איש מחויב כלפי אשתו. אז בעצם נתינת העיניים צריכה להיות במחשבה, בדיבור ובמעשה. מחשבה זה העיון. שכתוב שיש ביטוי, אין השכל שבלב, שבאדם אותה אין שכל, זה אין שכל בלב, זה שלושה דברים, זה גם ראייה, וזה גם מחשבה, וזה גם רגש. אז המחשבה זה להסתכל באשתו בעין השכל שבלב, זה העיון באשתו, בדיבור, איפה זה בדיבור הזה? דיבור זה באמת להזכיר את אשתו בפה שלו, ובמעשה זה גם ההסתכלות בפועל. ומאיפה בעצם מגיע דבר? פשוט טכני, בן אדם מסתכל, ומסתכל על אשתו רואה, אבל העיקר זה לתת הרבה הרבה תשומת לב ומחשבה. זאת אומרת, לאישה מאוד מאוד חשוב, לא רק שבעלה יסתכל עליה פיזית, אלא שהיא תהיה במודעות שלו, שהוא נותן לה תשומת לב, שהוא מתייחס אליה, שהיא תרגיש שהיא חשובה לו, שאכפת לו ממנה, שהוא חושב עליה, שהוא נותן את המבט במחשבה שלו. מאיפה זה מגיע? זה גם מגיע מתוך האישה. זאת אומרת, יש ביטוי שהאישה לוקחת את הלב של האיש, היא מעוררת את האמון של האיש בה, היא גורמת לו שהוא רוצה שכל מעייניו יהיו בה, שכל העיון שלו, שכל המחשבה שלו תהיה אצלה. ומתוך זה שאצל העיר, שאצל האיש הוא מרגיש את אותה התעוררות, הלשון בלשון חזה זה אובנת דליבה, כתוב ששורה הנה דעינה, באובנת דליבה תלו, כתוב שיש עם חלילה גם בראייה, בהלכות שבת, אם יש איזה חלילה וחס סכנת ראייה, אז מותר לחלל איזה שבת, מתייחסים לסכנה בראייה כאל פיקוח נפש, יש איזה סכנה לעיניים, יש פה צד של פיקוח נפש, אומרים למה? זה לכאורה סכנת איבר. אם יש סכנת איבר זה לא פיקוח נפש, אם יש חלילה סכנה לרגל או ליד זה לא פיקוח נפש. למה לסכנה בעין מתייחסים כאל איזה סוג של פיקוח נפש? אז הלשון של חזה זה שוריינה דעינה באובנתא דליבה תלו, שיש קשר הדוק בין הלב לבין הראייה, בין כוח הראייה שבעין לבין הלב של האדם, שהלב זה בוודאי סכנת נפשות. אז מתוך אותה התעוררות של האיש, של האובנת דליבה של האיש, מתוך אותה התעוררות של האמון של האיש באשתו,
שזה ממילא מעורר גם כמה עם הפנים לפנים, שהאישה מרגישה שבעלה נותן בה אמון, אז ממילא יש גם לאישה יש לה אמון בבעלה, אז על ידי זה האיש מקבל גם כוח בעיניים להביט באשתו באמת כמו שצריך. אומרים חז"ל שעונתם של תלמידי חכמים מערב שבת לערב שבת. דיברנו כמה פעמים שזה, שלמעשה יש הרבה הרבה הנחיות שהם, לא כל זוג מגיע לדרגה כזאת, ולא כל זוג, לא כל איש יכול בהכרח לבוא ולהגיד שהוא בדרגה כזאת, אבל עצם הנקודה הזאת בוודאי מחזקת ומעצימה את הנקודה שערב שבת, ליל שבת הוא הזמן הכי הכי מתאים למצוות עונה. ולכן כל העבודות האלה, עבודות העיניים שהזכרנו עכשיו, אז רואים אותם גם רמוזות דווקא בקידוש של ליל שבת. זו כוונה שכל אחד מחר בערב, כשכל אחד בעזרת השם יעשה קידוש, זה כוונה, כוונות שכל אחד יכול לכוון. חז"ל אומרים שאת הכוס של הקידוש מגביהים אותו, אז כתוב שמחזיקים את כוס הקידוש כנגד הלב, שזה בדיוק העניין של פתיחת, לפני שאומרים ויחולו, אז מסתכלים על הנרות, יש הבטא בנרות, נרות שבת, יש שני נרות, בעזרת השם לכל אחד משפחה גם יהיו הרבה ילדים, והם אלה התווספו גם הרבה נרות, אז כתוב שכשאומרים ויחולו צריך להביט, לתת עיניים בנרות שבת, להסתכל על הנרות לפני ויחולו. הנרות האלה זה מה שרומז לשורשי הנשמות של האיש ואיש, שנר השם נשמת אדם. כשמסתכלים בשני הנרות, אז יש עוד כוונה שמישהו צריך בעיקר להסתכל ככה, על הקשר של השורש של הנשמה שלו והנשמה של אשתו, שני הנרות האלה, זה מסמל את, את האיש והאישה, זה 250, בית פעמים נר זה 500. איפה יש 500 בייחוד בין איש ואישה? אז אנחנו יודעים שלאיש יש רמח איברים. לאישה אז יש כמה דעות. כשעושים איש ברך לאיש, אז אומרים בכל רמח איבריו יש עשה גידיו. כשעושים לאישה, אומרים בכל איבריה. למה בכל איבריה? אז כתוב שיש כמה דעות, כמה איברים יש לאישה. אבל אחת הדעות המקובלות זה שיש לאישה רש נון בית איברים, 252 איברים. אז לכן ממילא, בייחוד בין איש ואישה, זה שייחוד בין הרמ"ח איברים של האישה, של האיש, ה-248 איברים של האיש, יחד עם ה-252 איברים של אשתו, בגימטריה פעמיים נר, נר, נר. והתכלית באמת של אותו ייחוד זה בעזרת השם של להגיע לבשר אחד. מה זה להגיע לבשר אחד? על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. רש"י מסביר מה זה בשר אחד. בשר אחד זה הילד, זה הוולד שהוא בעצם, מההתאחדות של האיש והאישה נוצר בשר אחד, הילד שנולד. זה קיום מצוות פרו ורבו, כמה זה פרו ורבו בגימטריה? גם 500, גם נר נר. רש ממחת ועוד רש נונבן. אז זה כוונה אחת חשובה. שכשמתבוננים בשני הנרות, להתבונן ששני פעמים נר, זה 500, זה שלמות הייחוד בין איש ואישה, וזה גם התכלית של שני הנרות, זה פרור. טוב, ממשיכים, זה, את הבטא בנרות זה לפני ויחולו. כשמקדשים, כשמברכים את הברכה של הקידוש, אתה צריך להביט בכוס הקידוש, כתוב נותן עיניו בו, זה גם הלשון שצריך לתת את העיניים בכוס, להסתכל, וזה רומז לאיש, ש... תתבונן עד כמה אשתך משתוקקת שתביט בה, תתבונן עד כמה לאשתך חשוב שאתה תסתכל עליה, שתמשיך לה, עד כמה התפקיד שלך אולי להמשיך לאשתך חסדים עם מבט אוהב, עם הרבה אהבה. אז השתי הסתכלויות האלה, שני המבטי עיניים, המבט הראשון שמסתכלים על הנירות כשאומרים ויחולו, והמבט השני שמסתכלים בקוס של הקידוש, אז כתוב, בקבלה כתוב שזה מכוון להמשיך המשכה מהדעת של האיש של אשתו. וזה גם הסיבה, בכוונות כתוב שהמילים בקידוש, אז יש שם בויחולו יש 35 מילים, כשאומרים יום השישי, אם מוסיפים יום השישי לויחולו וכולו, אז מגיעים ל-35 מילים, ויש עוד 35 מילים בקידוש. זאת אומרת, יש לה, לה. זה הלה, זה הוא צריך לכוון שזה מה שהוא ממשיך לאשתו, לה, לאשתו, לקלה שלו. ננסה...
זה היה ככה קצת איזה פתיח על המעלה של, של ראייה, שזה אחוז של חודש תמוז, ואיפה המעלה שלה בזוגיות, וננסה עכשיו לעשות גם איזה קצת סוג של השלמה בעצם לפרשת בעל אותך. בפרשת בעל אותך, מי שזוכר, דיברנו על כך שמשה רבנו, שמרים ואהרון מדברים אודות משה, אז דיברנו על הכי... הזאת היא באמת צריך ככה קצת להתבונן איך זה קשור גם לסיפור של הראייה, מה בעצם מרים רצתה והאם מרים השיגה את הפעולה שבה. אז עוד פעם זה גם קשור לראייה כמו שאנחנו נראה. אז כשמרים היא טוענת, היא אומרת שטוענת, מרים ואהרון מדברים על משה, מרים אומרת מה פתאום אהרון פורש מאשתו, גם בנו דיבר השם. אז השם אומר לה, לא, הדיבור שלי עם משה הוא לא כמו הדיבור שלי עם שאר הנביאים, הנבואה של משה היא משהו מיוחד. הוא אומר, אם יהיה נביאכם הוויה, ככה השם אומר למשה, לאהרון ולמרים, אם יהיה נביאכם הוויה, במראה אליו את ודה, בחלום מדבר בו, אומר, עם כל הנביאים, אני מדבר אליהם במראה, או בחלום, באספקלריה שאינה מהירה. לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמנו, פה אל פה אדבר בו, במראה ולא בחידות, ותמונת הוויה יביט, ומדוע לא הראתם לדבר בעבדי במשה? ככה השם יתברך אומר לאהרון ולמרים. אומר להם, עם כל הנביאים אני מדבר במראה. מה זה מראה? מראה זה אספקלריה דלה נהרה, אספקלריה שהיא לא מהירה. זאת אומרת, זה נבואה שהיא נבואה אבל לא ברורה, נבואה שבאה מתוך האדם בכל מיני רמזים וכדומה, היא לא ברורה, היא לא מראה ברור. אז הוא אומר, עם כל הנביאים אני מדבר במראה, אבל עם משה אני מדבר במראה. מה זה המראה שאני מדבר איתו, שאני מדבר בו אל משה רבנו? אז המראה שאני מדבר אל משה רבנו זה אספקלריה דנהרה, זה אספקלריה מהירה. אז בקבלה הראשונה, בקבלה הקדומה, בספרים... זה נקרא פרדס רימונים, פרדס רימונים זה ספר של הרמק. הרמק, רבי משה קורדוברו, הוא בעצם שגם ההילולה שלו בחודש תמוז, אם אני לא טועה, אז הרמק הוא לפני האריזל, אז אני... לפני הרמק ומעלה זה כבר נקרא הקבלה הראשונה. אז הרמק, פרדס רימונים, אז הוא אומר מה זה המראה והמראה, אז הוא אומר שמה זה אספקלריה דנהרה ואספקלריה שלא נהרה, אז הוא אומר שמראה, כמו שמשה רבנו מתנבא, מראה זה לשון זכר, זה תפארת. מראה, לשון נקבה, זה מלכות, זה איש והאישה, יש מראה ויש מראה. המראה זה הזכר, המראה זו הנקבה, שהנבואה של השם יתברך אל כל הנביאים היא נבואה של מלכות, נבואה במראה, לשון נקבה, והנבואה של... השם למשה רבנו זה נבואה באספקלריה דנהרה, זה מראה לשון זכר שזה כנגד התפארת. אז זה מאוד מאוד עוזר לנו להבין למה באמת כל כך חשוב לאישה שהאיש שלה ייתן בה את עיניו, עד כדי כך כמו שאמרנו שזה חלק ממצוות עונה אפילו, נתינת העיניים באישה. מה האישה מרגישה? האישה מרגישה שאם לא מסתכלים עליה אז אין לה שום דבר מעצמה. כתוב על הלבנה, לימידר כלום, שאין לה שום דבר מעצמה. כל מה שיש ללבנה היא מקבלת מהשמש. היא מרגישה כמו מראה, כשאין מישהו שמסתכל במראה, מה רואים במראה? אם מישהו מסתכל במראה, מה הוא רואה? תלוי, אם הוא מסתכל, אז הוא רואה את עצמו, אבל אם הוא... אם אין אף אחד שמסתכל במראה, אז לא רואים כלום, ככה היא מרגישה, היא מרגישה שהיא כמו מראה, שאין לה יופי, בלי שבעלה יסתכל עליה. כשהאיש מסתכל עליה, אז היא מרגישה את ההתהוות של היופי שלה. יש כידוע שזה מחלוקת בין המדע לבין האומנות. מה הצבע של הבטיח? הבטיח, כשהוא סגור, אז הוא ירוק מבפנים. הוא ירוק מבחוץ, מה הוא מבפנים? אז לפי האומנות, הבטיח הוא אדום מבפנים. אבל לפי המדע, הבטיח כל עוד הוא סגור, הוא חסר צבע בפנים. מה זה צבע? צבע בעצם זה החזר של האור, של קרני האור שפוגעות. יש ספקטרום של קרני אור שמכיל את כל הצבעים. קרני האור פוגעות באבטיח, ואז ממילא הן מחזירות את הצבע האדום, וזה מה שאנחנו רואים בעצם, שהצבעים נבלעים ואנחנו רואים את הצבע האדום. כשהאבטיח סגור מבחינה מדעית, כביכול הוא חסר צבע, כל עוד אין אור שמאיר עליו, אז הוא חסר צבע.
זאת אומרת, ההסתכלות, האור, זה בעצם מה שמשפיע על המציאות. וככה גם אישה מרגישה, אישה מרגישה שהעיסוק של מציאות, שמתי היא קיימת, מתי היא יפה, מתי היא נראית, היא נראית כשרואים אותה, היא קיימת כשמסתכלים עליה, כשמביטים עליה. לעומת זאת, מה האיש מרגיש? אישה מרגישה כביכול כמו מראה, שהיא צריכה את ההסתכלות בשביל האישה, זה המציאות, היא צריכה את ההסתכלות. מה האיש מרגיש? האיש מרגיש שהוא מראה. הוא אומר, זה לא משנה, אם מסתכלים, הוא לא מרגיש צורך שיסתכלו בו. הוא, להפך, הוא, העיסוק שלו זה להיות מרוכז בזה שהוא מראה, שהוא מסתכל. מה זה להסתכל? להסתכל זה מצד אחד, לקלוט כל מיני מראות חדשים, כמו שאנחנו אמרנו, מצד שני גם, יש הרבה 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 השפעה בהסתכלות עצמה. כתוב, טוב עין הוא יבורך, אבל כתוב שטוב עין הוא יבורך, כתוב יבורך חסר וב. אז זה טוב עין הוא יברך. שהמבט הטוב שבעיניים, יש לו הרבה הרבה השפעה והרבה הרבה ברכה וטוב. לכן באמת, כתוב שאצל גבר אין איזה חשיבות לכך שהוא יתקשט. הוא לא אמור למשוך מבטים, ויותר מזה, כתוב ההלכה אומרת שאסור לגבר להסתכל במראה בשביל להתייפות. למה? איפה זה כתוב בתורה שאסור לגבר להסתכל במראה בשביל להתייפות? כתוב, לא ילבש גבר, שמלת אישה. באמת, וככה גם נפסק להלכה, כתוב שאסור לגבר להסתכל בריא בשביל להתייפות. אפשר לבוא ולהגיד גם שמה הסיבה שאסור לאיש להסתכל בריא, סיבה פנימית, הוא צריך להביט באשתו. אשתו, היא צריכה להיות המראה האמיתית שלו. אם מישהו רוצה להרגיש את היופי שלו, גם גבר, אם הוא רוצה להרגיש את היופי האמיתי שלו, שהיופי האמיתי שלו, כמו שאמרנו, העיקר זה המראה ולא המראה, העיקר זה הסתכלות והתבוננות, שיסתכל על אשתו. אשתו היא המראה האמיתית, אל תסתכל על אף מראה בעולם. אתה רוצה להרגיש גם את היופי הזוגי, תסתכל על אשתך, אישה היא המראה האמיתית. כתוב שלכל אחד מהתנועות, מסימני הניקוד, אז יש ספירה שהוא מכוון כנגדה. מה ההבדל בין מראה למראה? אמרנו שמראה זה לשון זכר, ומראה זה לשון נקבה. אבל ההבדל הוא בניקוד, בניקוד של האלף. מראה ומראה כותבים אותו דבר. אלא מה? במילה מראה, אז מתחת לאלף יש סגול, שהסגול כתוב שזה בספירות הוא מכוון כנגד החסד. אז זה השפעה של זכר חסדו. זה השפעה של זכר, השפעה של חסד. במראה, ניקוד שיש במראה זה קמץ, קמץ כזה כנגד הכתר, הספירות הולכות ממש, קמץ, פתח, וזה, הקמץ הוא כנגד הכתר, זה כל ספירה לפי הסדר. ועכשיו הכתר, יש לו גם צד, איך כתר קשור לאישה, לכאורה כתר זה לא מלכות, אבל כתוב כתר עליון, אי הוא כתר מלכות. אוקיי, זאת אומרת, הכתר העליון הוא המלכות, מה הכוונה שהכתר הוא המלכות? שבכל עולם, ומלכותך מלכות כל עולמים, שבכל עולם עליון, המלכות של העולם העליון הופכת להיות הכתר של העולם שמתחתיו. יש כתר, קשר עצמי בין הכתר למלכות הזאת. הסגול זה כנגד החסד, שזה הזכר, והקמץ זה כנגד הכתר, שהכתר זה הכתר העליון, כתר מלכות זה כנגד האישה. מה זה בא להגיד לנו? זה בא להגיד לנו שבאמת במראה, באישה, אז יש כל טוב, יש את כל הדברים הטובים, אבל היציאה של כל הדברים הטובים שגנוזים באישה, אז הם כמוצים, הם מלשון קמץ, הם כמוצים והם גנוזים באישה. איך מוציאים אותה מהקמיצה הזאת, מההלם? על ידי אותו מבט של חסד שמתבונן. לכאורה, מה שאנחנו אמרנו הוא קצת פלא. אם אנחנו אומרים שהכתר זה המראה, זה אספקלריה דלנערה, שמראה, אספקלריה דלנערה, אספקלריה שלא מאירה זה הכתר, ואספקלריה המאירה זה חסד, אז לכל זה קצת מוזר, אני חושב שיש מעלה גדולה בוודאי באספקלריה מאירה, ביחס לאספקלריה שאינה מאירה, אבל זה אדרבה, זה מוכיח לי, אם אני אומר שאספקלריה דלנערה, שהיא לא מאירה, היא בכתר, זאת אומרת שיש מעלה גדולה באותה אספקלריה דנהרה ביחס לאספקלריה דנהרה. שבאמת בחסידות כתוב שיש הרבה דברים שאי אפשר לראות אותם במבט ישיר, אבל רואים אותם דווקא באור החוזר של המראה, דברים שאי אפשר, שדווקא בהבטה ישירה אי אפשר לקלוט אותם, אי אפשר להכיל אותם. אבל באור חוזר, בהשתקפות, אז דווקא שם מתגלה הכתר, דווקא הכתר העליון שהוא מדרגה הכי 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 גבוהה,
אז הוא מתגלה דווקא באותו אור חוזר של המראה, דווקא באספקלר דלן הערה, זה שיקוף של הכתר העליון, שזה ברמה שאנחנו באמת יכולים להכיל גם. איפה עוד אנחנו רואים קשר בין הדברים שמדמים אותם לאספקלריה דנהרה ואספקלריה דלנהרה? אז באמת הרב מהרש בספר המאמרים של אותה פרש למדבט, אז הוא מקביל את הבגדי כהן גדול, הוא מקביל אותם לאספקלריה דנהרה ואספקלריה דלנהרה. יש, לכל כהן יש לו ארבעה בגדים, גם לכהן אדיוט וגם לכהן גדול יש ארבעה בגדים שהם ארבעה בגדי לבן, זה הבגדים שמשותפים לכהן גדול והכהן אדיוט. זאת אומרת שדווקא הבגדי לבן, אותם בגדים שהם גם לכהן גדול וגם לכהן אדיוט, הם אספקלריה דנהרה. ודווקא בגדי הזהב, שזה המעלה המיוחדת, זה מה שמיוחד דווקא לכהן הגדול, אז זה דווקא זה אספקלריה דנהרה. זאת אומרת שאנחנו רואים שיש לפעמים צד ויתרון דווקא באספקלריה דנהרה, שעיקר השבח של הבגדים האלה זה אצל הכהן הגדול, שבוודאי שיש מעלה בבגדי הזהב על בגדי הלבן. בגדי הזהב של הכהן גדול, זה בגדים, זה תכשיטים. זה בגדי נשים, תכשיטי נשים, רש"י אומר שם על האפוד, כמו סינר שעשרות חוגרות, ובמיוחד כהן, איזה גבר היום הולך עם כהן האבנים צעים, עם תכשיטים מזהב, משובצים, באבנים טובות, זה בגדי נשים ממש. אוקיי, פעמוני זהב, רימונים, תכשיטים מזהב, הכהן הגדול זה בעצם איזה, דווקא הבגדים שמשקפים את האספקלריה דלנהרה, זה הבגדי נשים, זה הבגדי זהב, וזה כמובן גם, אפשר לראות פה גם טעם לתכשיטים של האישה, שכל כך מהותיים לאישה, כמו שאמרנו, שאין אישה אלא לתכשיטי אישה, כתוב שיש הרבה סודות בכפדה לפישותי קלה, כתוב בנביא על ה... על כל התכשיטים של הכלה, שיש 24 תכשיטים של כלה, וכפדה לספרי התנ"ך נמשלו לכפדה לתקישותי כלה, וכמו שכלה מתקשטת ב-24 קישוטים, ככה תלמיד חכם, כתוב בזוהר, צריך להיות מאותר בכפדה לתקישותי כלה, שזה ה-24 ספרי התנ"ך. מה התפקיד של הדברים האלה? התפקיד של כל למה אישה הולכת עם תכשיטי זהב, ואין אישה אלא לתכשיטי אישה? מה הטעם באמת של התכשיטים האלה, כל הזהב, כל האבנים טובות? זה הכל באמת למשוך את הבעל, שהבעל ייתן את עיניו באשתו, וזה שהוא יסתכל במראה, שהוא יסתכל מה זה המראה, המראה זה אשתו, וכך הוא מעורר אותה לחשוף את כל הפנימיות שלה, את כל היתרונות שיש דווקא באספקלריה דלנהרה. נחזור עכשיו לסיפור של מרים. מה מרים טוענת? מרים אומרת, למה משה רבנו פרש מאשתו? אבל מה באמת, באמת, בפנימיות מפריע למרים? היא אומרת, למה משה רבנו הפסיק להסתכל על אשתו? באמת, למה משה הפסיק להסתכל על אשתו? אז משה רבנו, הוא זכה לאספקלריה דנהרה, הוא זכה למראה. הוא עכשיו אומר, טוב, אם אני תמונת הוויה יביט, אם אני מסתכל כל היום על הקודש ברוך הוא, אם הדבר העיקרי שאני מסתכל עליו זה השם יתברך, אז מה, אני אסתכל על אשתי? אשתי זה אספקלריה דנהרה, אני רואה את הקודש ברוך הוא באספקלריה דנהרה, באספקלריה המהירה. אז לזה אני מקדיש את החיים שלי, לזה אני מקדיש את ההתבוננות שלי, לתמונת הוויה יביט בצורה ישירה. הוא אומר, אם אני מסתכל על הקודש ברוך הוא, איזה רשות יש לי להסתכל על משהו אחר? זה הטענה של מרים. ועד כדי כך הרב אומר באמת שהיה ראוי, שזו זכות גדולה. מרים נהנשה על הסיפור הזה, היא נהנשה בצרה. אבל עם הרבה הרבה מסירות נפש, היא באמת גרמה, זה היה שווה לה. זה היה שווה לה, היא גרמה על ידי המסירות נפש שלה, היא גרמה למשה רבנו באמת, שהוא גם ישים לב לאשתו, שהוא גם מסתכל על אשתו. איפה רואים שמשה רבנו באמת מסתכל על אשתו? מה זה תמונת הוויה יביט? תמונת הוויה יביט זה קשה לבוא ולהגיד שהוא רואה את השם. אז בסדר, הכוונה שהוא רואה באספקלריה מהירה. אבל בחסידות יש פירוט שמה זה תמונת הוויה יביט? שמשה רבנו מסתכל על המציאות במבט אלוקי, לבוא ולהגיד תמונת הוויה יביט, זה אומר שהוא מסתכל על שהתמונה שלו, איך שהוא רואה את המציאות, זה תמונת הוויה. כמו שהשם רואה את המציאות, ככה משה רבנו רואה את המציאות. המציאות שבה אנחנו נמצאים, אז אנחנו רואים אותה בעיני בשר. יש לנו טענות שהמציאות נראית ככה, והמציאות נראית אחרת, ודברים מתנהלים ככה ואחרת,
כי הראייה שלנו היא ראיית בשר, היא ראייה גשמית. משה רבנו, הוא רואה את המציאות, תמונת הוואי היבית, הוא מתבונן על המציאות באותו מבט, באותה פרספקטיבה, באותה צורה שבה הקדוש ברוך הוא רואה את המציאות. ככה משה רבנו רואה את המציאות, הוא מסתכל על המציאות עם מבט אלוקי. הוא רואה את המציאות כמו שהיא נראית בעיני השם, זה תמונת הוואי. אז מה ההבדל זה פירוש חסידי, הפירוש הפשוט, מה זה תמונת הוויה היבית? שהוא כביכול רואה את הקדוש ברוך הוא. השם אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, אין לו תמונה, ואין לו שום דבר, אבל הוא רואה את הקדוש ברוך הוא, זה הפירוש הפשוט. לבוא ולהגיד שהוא רואה את הקדוש ברוך הוא, זה לבוא ולהגיד שעל אשתו הוא לא מסתכל. הוא אומר, מה אני עושה בחיים? אני בחיים מסתכל על הקדוש ברוך הוא, מתבונן בהשם. אם האובייקט שבו אני מתבונן כל הזמן זה השם יתברך, אז מה שייך לבוא ולהסתכל על אשתי או על כל דבר אחר? אוקיי? צריך להגיד שבגלל הביקורת של מרים, זה גרם לפירוש החסידי. דווקא הביקורת של מרים, שמשה רבנו, אתה לא מסתכל על אשתך, אז זה גרם לזה שתמונת הוויה זה פתאום איזה משהו אחר. היא, מרים, היא גרמה למשה, היא הצליחה לגרום למשה רבנו, שהוא יבוא ויסתכל שגם במעלה של אספקלריה דלנהרה, נכון, אתה זכית לאספקלריה דנהרה, אבל תדע לך שגם באספקלריה דלנהרה יש מעלה מאוד מאוד גדולה, שכשאתה תסתכל במבט של השם, כשאתה מתבונן באספקלריה דלנהרה במבט של השם, אז אתה מגלה את הפנימיות של השם כמו שהוא מביט במציאות. הרי הקדוש ברוך, אם מישהו מסתכל במראה מהנקודה, שוב, צריך להסתכל. זה נשמע ככה קצת מגושם, אבל זה ברוחניות, אבל המשל הוא משל אמיתי. אם מישהו מסתכל כביכול על הקודש ברוך הוא, אז מה הוא רואה? הוא רואה את הקודש ברוך הוא. אם מישהו מסתכל כמו הפירוש החסידי, שתמונת הוויה הביט, הוא מסתכל מהנקודת מבט של הקודש ברוך הוא, על מראה, על האספקלריה דלנהרה, שהיא המראה, אז מה הוא רואה? הוא כביכול רואה את הקודש ברוך הוא משתקף במציאות. הוא רואה כביכול את הפנים של הקודש ברוך הוא. זאת אומרת, את השם משתקף. זאת אומרת, זה שתי מדרגות שונות. מדרגה ראשונה שתמונת הוויה היבית בפירוש הפשוט, זה מישהו שכל מה שהוא רואה, הוא רואה אלוקות, הוא רואה את הקודש ברוך הוא. לבוא ולהגיד שהוא תמונת הוויה היבית, שהוא מסתכל מהנקודת מבט של הקודש ברוך הוא, אבל על מה הוא מסתכל? הוא מסתכל על המציאות, הוא מסתכל על הסדנה, מהנקודה של השם, אז הוא רואה גם את ההשתקפות של השם שם, הוא רואה את הנוכחות האלוקית, את ההשתקפות של השם יתברך בכל הבריאה, זה כבר פירוש שלישי, הוא איחוד של שני, של הפירוש השני והפירוש הראשון, שכשהוא מסתכל כביכול במציאות, באספקלריה דלנהרה, אז הוא רואה את המציאות, הוא רואה את המראה, הוא רואה כביכול את אשתו, הוא גם רואה את הקדוש ברוך הוא, הוא משתקף משם. ועל ידי הדבר הזה, משה רבנו יזכה גם למה שהוא לא השיג באספקלריה דנהרה. גם באספקלריה דנהרה, מה הוא ראה? הוא ביקש לראות את השם. אז בפרשת כי תישא, אז הוא אומר, אין עינת כבודך, שם הוא מבקש לראות את הקודש ברוך הוא. מה שאומר לו? הוא אומר לו, וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. מה שאתה יכול להשיג באספקלריה דנהרה זה אחוריים, זה מה שאתה יכול להשיג. אבל אם אתה מסתכל מנקודת מבט אלוקית על האספקלריה דנהרה, על האספקלריה דלנהרה, על המראה, מנקודת מבט אלוקית, שאתה תראה את פני השם, אם אתה מסתכל מאותו מקום. ובעצם צריך להגיד שהפעולה הזאת של מרים שגרמה למשה רבנו שהוא יחזור ויסתכל על אשתו, זה ההכנה של משה רבנו לגלגול החדש שלו כגואל אחרון. אנחנו יודעים שמשה רבנו הוא גואל ראשון וגואל אחרון, רבנו פרש מהאישה, כמו שדיברנו לפני שבועיים, אבל כתוב שבתור גואל אחרון, משה רבנו כבר לא יזדקק לפרוש מהאישה. וזה כל זה בזכות מרים. זאת אומרת, מרים משקפת מאוד מאוד את הראייה, את הטוב של הראייה. מה כתוב שהיו שלוש מתנות שהשם יתברך נתן לעם ישראל, בזכות שלושת הרועים. אז כתוב שהמן היה בזכות משה רבנו, מן, מזון פנימי. שמזין את האדם מבפנים, היה בזכות משה רבנו. ענני הכבוד, המקיפים, הם היו בזכות אהרון. מה המתנה של מרים? המתנה שזה מה שעם ישראל קיבל בזכות מרים, אז זה הבאר, בערה של מרים. איפה נמצאת בערה של מרים? אז כתוב שהיא גנוזה בימה של טבריה, בכנרת. שם נמצאת בערה של מרים, יש אנשים שעד היום אומרים שיודעים איפה זה,
כתוב שהם עומדים למעלה ומסתכלים, רואים, ככה הגמרא אומרת, רואים כמין קברה מתוך המים, זה בעירה של מרים. רבי חיים ויטל מספר שהאריז"ל לקח אותו בסירה, והם שטו עד לאיזה מקום בכנרת, ושם האריז"ל שאב מים בספל, ונתן לרבי חיים ויטל לשלוט, אמר לו, זה מבעירה של מרים, זה פתיחת המוחין, יעזור לפתיחת המוחין. אז בכל אופן, איפה הבאר הזאת היא גנוזה, בעירה של מרים? אז היא גנוזה בימה של טבריה. טבריה, כתוב שמשם עתידים להיגאל, ששם הגאולה, בעזרת השם, אמורה להתחיל מטבריה. חז"ל דרשו שטבריה זה נוטריקון של טבריה, נוטריקון של טבריה. התפקיד של מרים, מרים מחנכת את כל את כל הגברים, שהכי הכי טוב והכי ראוי והכי הכי מתאים, שיסתכלו על אנשים שלהם מתוך הרבה אהבה. איפה בקבלה כתוב שטבריה, במיוחד ימה של טבריה, הכנרת, זה מכוון כנגד ספירת ההוד, שהמקום של האישה, דווקא על האישה כתוב שהיא בהוד. ומה קורה מה זה טובה ראייתה? טובה ראייתה, איך זה קשור להוד? שהמבט באישה הזו נותן חזרה איזה הד, עוד מלשון הד, המבט מהדהד חזרה, בן אדם מביט באשתו, והמבט שלו באשתו, אז הוא חוזר אליו, הוא משדר לאור חוזר, ושהאור החוזר הוא יכול להגיע למדרגה, כמו שראינו קודם, הרבה הרבה יותר גבוהה מהמקור בעצמו. זאת אומרת, המבט, מבט אוהב של איש באשתו, הוא מייבא אותה, והוא גורם לזה כן, שהוא רואה בה, היופי שהוא רואה בו, הוא חוזר אליו בתור אור חוזר, אור כי טוב, אותו אור שהוא גנוז ונעלם, בעל מודע של האיש. אז אם נרצה לסכם את זה, סיימנו כמה דקות לפני הזמן, תכף רבות ומשה יגיעו, אבל אם אנחנו נרצה לסכם ככה את הנקודה הזו, כל אחד צריך לתת את כל התשומת לב שלו, את העיניים הגשמיות שלו, ואת העיניים הרוחניות שלו, את העיון שלו במחשבה, דיבור במעשה, להיות שקוע בראייה של אשתו, שנזכה בעזרת השם כולנו לחודש טוב, חודש שמח, חודש של גאולה בעזרת השם, חודש של תיקון הראייה בצורה הכי הכי טובה לכל עם ישראל. שבת שלום, בשורות טובות.